מכירים מישהו שמוכר נדלן? סביר להניח שכן. מכירים מישהו שקונה נדלן? סביר להניח שלא. מה קורה בשוק הנדלן? ומה ההשלכות של הורדת דירוג האשראי של מדינות אירופה? מיד בדברים החשובים, התוכנית שעוסקת רק בדברים החשובים. שוק הנדלן מתאפיין בישיבה על הגדר כבר תקופה ארוכה. הקונים מצד אחד מחכים לירידת המחירים, והמוכרים מהצד השני מחכים לבשורות על התעוררות השוק מחדש. אז מה באמת קורה בשוק הנדלן? שוק הנדלן למגורים בישראל ממשיך לסבול מרמת פעילות נמוכה יחסית. אמנם בדצמבר היינו גידול קל לעומת חודש נובמבר, אבל עדיין מדובר בקצבים נמוכים מאוד בשוק המשכנתאות בהשוואה לחודשים קודמים. צריך גם לזכור שחלק מהביצוע של משכנתאות בחודש כמו דצמבר הוא תולדה של עסקאות שנחתמו חצי שנה ולפעמים גם יותר משנה לפני כן, ולכן הנתון הזה לא מאוד מייצג, ובכל מקרה מדובר על רמת פעילות נמוכה יחסית. גם במחירי הדירות עצמן אנחנו רואים ירידה מתונה, חד ספרתית כרגע, אבל בהחלט ירידה לעומת מחירי השיא שנרשמו בשוק הזה בקיץ האחרון. אני מעריך שאנחנו נמשיך לראות ירידה במחירים, תוך המשך פעילות ברמה נמוכה, היקף עסקאות נמוך יחסית בשוק הנדלן. יש גידול בחודשים האחרונים בהיצע הדירות, ולכן קונים רבים כרגע גם נמצאים על הגדר, והשילוב של שתי התופעות האלה ביחד יוביל להערכתי להמשך ירידת המחירים, תוך היקף עסקאות נמוך משמעותית מזה שראינו בשנתיים החולפות. בהמשך לבעיות הכלכליות שפוקדות את אירופה בתקופה האחרונה, חברת הדירוג S&P הורידה את דירוג האשראי לצרפת ולשמונה מדינות נוספות באירופה. מה המשמעות של הצעד? וכיצד הוא משפיע על השוק? או אולי לא משפיע? למעשה לא הייתה פה הפתעה. המשקיעים שאלו את עצמם בשבועות האחרונים מתי תהיה הורדת דירוג ולא אם תהיה הורדת דירוג. לראיה, מחירי האג"ח עלו אחרי הורדת הדירוג. מודי'ס במהלך הרבעון הראשון צפויה גם היא להצטרף ל-S&P ולהוריד את דירוגי החוב של המדינות. למעשה יש כאן מסר לפוליטיקאים האירופאים שאין להם את כל הזמן שבעולם לטפל בבעיית החוב באירופה. כשההשפעה העיקרית היא על מאזני הבנקים המסחריים שנכסי הסיכון שלהם עולים בעקבות ההורדה. עד כאן בדברים החשובים. נתראה בתוכניות הבאות.